שימו לב, צהריים, יום שלישי. שלישי? כן. יונה, תגיד משהו? היי. בקיצור, יש פה את היאכטה הזאתי, שימו לב, יאכטה. חשודה בפח על ידי חיל הים. כן, היא חשודה בפחה, גם אנחנו חשודים בפחה לא פחות מהם. בכל אופן, אנחנו עושים איתם איזה תעלול, אנחנו נעשה איתם טרייד, שימו לב, יש לנו פה, שימו לב, יש לנו פה בירות חמות מסוג גולדסטאר. יונתן, פרסומת לגולדסטאר. יופי. בקיצור, אנחנו עושים איתם טרייד, אנחנו נביא להם בירות חמות, והם יביאו לנו בירות קרות, בשאיפה. עכשיו הוא ינסה לגשת אלינו, אנחנו עושים, מה אנחנו עושים יונתן? יענו, היב לפה, כן. שימו לב, הם ניגשים. הופה. מה הוא עושה? יאללה, רק שלא ידרוס אותנו. טוב, אני הולך לעשות את המשא ומתן.